איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? גם תומר חן ריחן המאתר בונים בית, יום שלישי שמח לכולכם. 4 דקות, על תקרת צלעות, מתחילים. איפה אתם אנשים? איפה אתם? יאללה, שאלנו, אנחנו היום יכולים לצלם... מה אנחנו יכולים לצלם היום? תקרת צלעות. תקרת צלעות. אנחנו נמצאים עם סגי, עם ניר סגי פרויקטים, בבתים בירוחם. אבל למה אתה מדבר מלמעלה על אנשים, כאילו אתה מתנסה כאילו עליהם? לא, חס וחלילה. אז בוא, תרים את המצלמה. טוב, יעקב, את ניר, איתנו באתר פה. טוב, דבר איתנו, סגי. תן לך את הכבוד. אוקיי, זה בית אחד מתוך הרביעייה שאנחנו בונים, את כל הרביעייה, את כל השלוש בתים הנוספים. שלושה בתים הנוספים. אני אתקן אתכם דקדוקית. כן, כן, טוב מאוד. בנינו עם תקרה מקשית, וזה הבית היחידי שאנחנו עושים תקרת צלעות. שזה לא שכיח כל כך פה באזור הדרום. שזה לא שכיח, אפשר לראות את זה בעיקר אצל המתכננים המבוגרים, אלה שלמדו פעם. הוותיקים, לא המבוגרים. הוותיקים, הוותיקים, המנוסים. שהם עושים תקרת צלעות, לא נתקלים הרבה, סיפרתי לך מקודם שאת הבלוק הזה מאוד היה לנו קשה להשיג, בגלל שלא מייצרים אותו, כי לא עושים היום, עושים מעט מאוד... אז מה הרעיון של תקרת צלעות פה? מה אנחנו רואים? לפני הקשירה של הברזל. התקרת צלעות, אנחנו רואים קודם כל את הפיזור של הבלוקים, תכף אמור להגיע לנו ברזל לאתר, ירימו לנו אותו לגג, ונתחיל לפרוס את הקורות, שהקורות האלה מה שאתה רואה, הפתיחה הגדולה, של הבלוקים, כן. זה יהיה פה קורות סמויות, פה ופה, שהקורות האלה הן לא בולטות מהגג. אוקיי. אנחנו רואים את זה לפעמים בתקרה מקשית, לא נהוג לתכנן ככה בתקרה מקשית. אתה אומר תקרה מקשית, מה אתה, זה מה תקרה, אתה אומר? זה תקרה שהיא כולה בטון. אוקיי. זה לא נהוג לתכנן ככה, תקרה מקשית מתכננים בדרך כלל עם קורות שהן עולות, אבל יש מתכננים שעושים עם קורות סמויות. תקרת צלעות הייחודיות שלה זה הקורות הסמויות, הקורות שלא בולטות למעלה ולא יורדות למטה. לאחר שאנחנו עושים את הקורות, אנחנו מתחילים לפזר את הצלעות, שאלו הצלעות. כן. אלו הצלעות, מתחילים לעשות את הפיזור. מה המשמעות של הרווח, ביניהם? 10 סנטימטר? כמה יש פה? יש משמעות ל... כרוחב הבלוק זה 40. רוחב הצלע. כן, רוחב הצלע, בדיוק. 15 סנטים, זה מעין קורות קטנות. מה שאנחנו מייצרים פה זה קורות קטנות, קטנות, לכל העומס של התקרה. אז מה הרעיון של הבלוקי צלעות, שזה מפחית את העומס של התקרה? מפחית את המשקל. אם אנחנו מדברים על תקרה מקשית, שוב, שזה תקרה שכולה בטון, התכנון שלה והמשקל שלה זה 2,500 קילו למטר מרובע, ובתקרה צלעות החישוב הוא 600 קילו למטר מרובע. תבין כמה זה, זה... משמעותית יותר נמוך המשקל. כמה זמן לוקח הקשירה של הברזל פה? הברזל לוקח פחות או יותר כמו תקרה מקשית, ייקח לנו באזור היומיים עבודה של קשירות עם הקורות, ולאחר מכן אנחנו מפזרים רשת על כל החלק העליון, שזה מייצר לנו טופינג, כאילו שכבה של 5 סנטים בטון לכל שטח האלמנט. מה שאנחנו נראה, אנחנו נראה מלמטה צלעות, אנחנו נראה מלמטה בלוקים, אבל מלמעלה אנחנו נראה רק בטון. הבנתי. זה כל היישום של התקרה הזאת לוקחת קצת יותר זמן. שוב, זה עניין תכנוני, במקומות מסוימים זה עניין גם של בידוד, הוא מבודד יותר טוב התקרה צלעות, אבל היום יש לנו מערכות איתור, כן, שזה בית קל וקלקר ו... אז זה פחות משמעותי, לא, רק לגבי עומסים. זה רק לגבי עומסים. שמהנדס מתכנן לנו, ניר, בוא רגע, בוא. ברמת הקורות סמויות, זה לומדים, כן, צלע ראשית, צלע מחלקת בקורות. אז למה מהנדסים היום מתכננים תקרת צלעות, ולא מתכננים הכל כאילו תקרה מקשית? אז היום הרבה, דווקא רוב המהנדסים כן מתכננים תקרות מקשיות, זה הולך הרבה יותר חזק, 90% מהמהנדסים היום זה תקרות מקשיות, תקרות שיותר קל לבצע אותן, וגם בתוכנות אלמנטים סופיים, הרבה יותר קל לתכנן אותן, שזה אסטראפ, בימדי, כל התוכנות תכנון. אבל המהנדסים של פעם במרכאות, לזה הם רגילים וזה מה שהם מכירים, ובגלל זה לרוב שאתה רואה מהנדסים מאוד מאוד ותיקים, אתה נתקל בתקרות צלעות. יש גם את העניין של התקן, שהתקן לא מאפשר לתכנן תקרה מקשית, תקרה מבטון ביחד עם קורות סמויות, שזה משהו פה מעבר. כי הרבה מתכננים כן עושים את זה, כי הם מקשיחים אלמנט מסוים, אבל בתקן עצמו, תקן אותי אם אני טועה, לא מאפשרים לעשות את זה. תבדוק אותי בנושא הזה.
חברים, יש לכם, תבדקו אותנו גם אתם. אם יש משהו, כן, תעדכנו בתגובות, ככה שאנחנו נלמד. כן, בסוף אנחנו פחות עוסקים בתכנון, יותר בביצוע. כן. לגמרי.